שלום, ברוכות הבאות למיזם לחוסן טבעי, מיזם חובק עולם, בו אנחנו מבקשים ריפוי לכל אנשי העולם והמדינה, הארץ, המשפחה שלנו, הקרובה והמורחבת. אני נועה פרידמן, אני מדיטטורית מוסמכת, אני מתמחת באנורקסיה והפרעות אכילה, ואני גם מוזיקאית. והיום כמובן אנחנו נעבור על כאבים, על פחדים, ננסה לשחרר כזה ממש את מה שמציק לנו, וכמובן נשבור את תקרת הזכוכית. הדברים שממש מציקים לנו ואנחנו לא מוצאות להם פתרונות, ופשוט אנחנו מבקשות לעוף קדימה, להתקדם הלאה, בכל נושא שאנחנו רוצות. אז יאללה, אני מקווה שיש לכם דף, עט, מים. בואו נשפשף את הידיים, אנחנו עושות את זה לניקוד, להתחברות, לחיבור בינינו על קווי הקראטה, יד אחת על הטבור, פה אנחנו פותחות את מרכזי האנרגיה של המרידיאנים שלנו להחליף את היד, ונמשוך מלמעלה ללמטה, מקומות של דיקור סיני, זה גם נעים, גם פותח לנו את ההקשבה, פנימית וחיצונית. שתי אצבעות מאחורי האוזניים. שלום צופיה. אני בודקת שאנחנו מחוברות יחד. מעולי. עכשיו אנחנו כזה במין אמצע יום כזה. סוף בוקר. וכל אחת כבר חוותה כל מיני רגשות היום, עניינים, אנשים. בואו רגע נעצור את הכל. ננשום עמוק ממש לבטן התחתונה. ונשחרר. נכניס רוגע, שלווה, נחת, ריפוי, נוכחות. נעצור רגע ו... נשחרר את כל מה שמטריד, כל מה שמציק. עוד נשימה אחת אחרונה. נעצור ואנחנו נוכחות בזמן הזה שעכשיו אנחנו ביחד, רק כאן, כרגע, וזה הדבר היחיד שיש וקיים עכשיו. אוקיי, אנחנו עכשיו נתחיל עם כאבים שיש לנו. אז בואו נעשה רשימה של כאבים פיזיים, רגשיים. כל כאב שיש לנו אפילו הכי קטן, ונמספר אותו עד כמה הוא מציק לנו, עד כמה הוא גורם לנו מתח, מ-0 עד 10. לטובת מי שנכנסה עכשיו, אנחנו בדיוק עשינו רשימה, עושות רשימה של כאבים. אני אתן עוד רגע. שלום, זאת תרצה. שלום. אנחנו בדיוק עושות רשימה של כאבים. בסדר. 100%. נועה, שאלה לי, עשיתי רשימה מוכנה מראש של המון המון כאבים. השאלה אם אני צריכה לבחור כאילו שלושה מתוך הרשימה, זו רשימה ענקית.
תבחרי אחד, אנחנו בוחרים אחד. את יכולה, את שואלת אם אפשר, את יכולה לבחור השאלה שלי אם לתת לביוטנסור, כאילו לאינטליגנציה האלוקית, לבחור מתוך כל הרשימה הגדולה, או שעכשיו פשוט להוציא מתוך הרשימה מה שאני חושבת. מרגיש, תנסי, בואי תבדקי. תנסי להוציא מכל הרשימה הזאת את הרי גם האינטואיציה שלך זה חלק מהאינטליגנציה הגדולה. מה שעולה לך, ואם את לא מצליחה, אז תתני לה... אוקיי. האינטליגנציה. תודה. אחרי שעשינו את הרשימה של הכאבים, אתם יכולות להמשיך לרשום. נבחר אינטואיטיבית. כאב אחד שהוא הכי עכשיו בוער בנו, מרגיש לנו שהוא זקוק לריפוי. אני רוצה גם להגיד שהרבה פעמים משהו שאנחנו בוחרים, גם אם רשמנו דברים ברשימה, יש מצב שגם הדברים האחרים ברשימה גם השתחררו, למרות שבחרנו משהו אחר. אוקיי, ואחרי שבחרנו, בואו נראה איזה מחשבות עולות לנו בעקבות הכאב. ממש תרשמו את כל המחשבות, אנחנו כל היום עם מחשבות. תרצו את זה לדעת. כל מחשבה שעולה על הכאב שהבאתם. אחרי המחשבות, הרגשות מתחילים לעלות להם. בואו תכתבו את כל הרגשות שיש לכם בעקבות המחשבות על הכאב. אני רוצה שתדמיינו לכם איזשהו דימוי, איזושהי תמונה שיש לכם על הכאב. כמו שאתם צופות באיזה סרט ופתאום הסרט נתקע באיזו תמונה. מה שתדמיינו לכם, מה שעולה לכם מתת המודע לגבי הכאב. ואם יש איזה שהוא כאב, כמה כאבים אולי שנוספו בגלל שעכשיו משהו צף, המחשבות, הרגשות, כאבים שלא רשמתם עדיין, זה הזמן עכשיו גם לרשום אותם, שהכל יהיה מוצף. ככל שהמודעות עולה למה שעובר עלינו ואנחנו רושמות את זה, אז אנחנו יכולות גם לשחרר. זה גם הזמן לכתוב בצ'אט,
אנשים שאתם מוצאות את הרפואה שלהם? ובואו אנחנו עכשיו נציר שהאינטליגנציה הגדולה יודעת בדיוק מה הנושא המשמעותי והספציפי עבור כולנו כאן לגבי הכאב שהבאנו. והיה לי ריפוי שלם ומלא ועמוק ומיידי עבור כולם ועבור כל מי שנמצא כאן. אנחנו מתחיל. אנחנו כמובן על היבט אחד מתוך הכאב. עד שש, לא. עד תשע, כן. שבע, כן. אנחנו במערכת העור. אפידרמיס, כן. השכבה העליונה של העור שלנו, ממש אך, לחשוף לדברים שמחוץ לנו, דברים שמהעולם שבאים אלינו, מתופף מעל החזה. בואו נבדוק. דף אחד, כן. הטור ג' לא. טור ד' כן. עד 16, כן. עד 8, לא. עד 14, כן. עד 12, לא. 13, לא. 14. חסר כבוד. אנחנו נבדוק. כמו שזה, לא כמו שזה. מי זה חסר כבוד? האם זה כמו שזה חסר כבוד? כן. האם זה אנחנו? לא. מישהו אחר? כן. אולי מישהו שהוא לפנו לא מתנהג בכבוד, או שהוא חסר כבוד למשהו וזה מכאיב לנו? בואו נשחרר את זה מעל החזה. חסר כבוד באפידרמיס. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא. בואו נבדוק אם יש לנו עוד באפידרמיס. כן. בדף אחד? לא. דף שתיים? כן. עד טור ג' כן. טור א' כן. עד 16? לא. עד 24? לא. עד 28? כן. עד 26? לא. 27? כן. מוגדל. האם זה כמו שזה? מוגדל? כן. אנחנו שמוגדלות? לא. מישהו אחר? משהו אחר? המצב? מעניין. משהו שהוא מוגדל. יכול להיות שהמצב, הכאב הזה, הוא מוגדל, או הפחד שהוא יגדל ויגדל, או שהוא מגדיל את עצמו. בואו נשחרר. מוגדל באפידרמיס. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. תנו לזה להשתחרר, האם יש עוד באפידרמיס? לא. האם יש לנו איבר נוסף בהיבט הזה מול הכאב? כן. בואו נבדוק. רגע. עד שש? כן. עד שלוש? כן. האם זה התחול? לא. האם זה בלוטת הטימוס? לא. כמו במח העצם. אנחנו מתופפות אותו מתחת לבית השכי. האם דף אחד? כן. הטור ג' כן. טור א'? לא. טור ב' לא. אנחנו בטור ג' עד 16? כן. עד 8? כן. עד 4? לא. עד 6? לא. 7? לא. 8. דינמי. בואו נבדוק. האם זה כמו שזה דינמי? כן. האם אנחנו הדינמיות?
לא. מישהו אחר, לא. המצב דינמי, אנחנו היום עם המצב בכל מיני מצבים, המצב דינמי. בואו נשחרר את הקונפליקט שם ואת מה שמשאיר את הכאב מול המצב, מתחת לבית השחי. דינמי במאה חייצת. אני וגופי בחוסן טבעי, אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש פה עוד במאה חייצת? לא. האם יש איבר נוסף בכאב בהיבט הזה? כן. עד שש, כן. עד שלוש, לא. ארבע, לא. איפרים, לא. מערכת הלימפה. האם זה קשרי הלימפה? כן. יש לנו קשרי הלימפה בכל הגוף. פה זה פשוט קשרי הלימפה בכללי, בתור מערכת, אנחנו נתופף מעל החזה. האם זה בדף אחד? לא. דף שתיים? כן. עד טור ג', כן, טור א', לא, טור ב', כן, עד 16, כן, עד 8, כן, עד 4, לא, עד 6, כן, 5, כן, מועיל. האם זה כמו שזה מועיל? לא מועיל. אוקיי, האם זה אנחנו שלא מועילות? כן. לא מועילות לעצמנו, לא מועילות לאחרים, לא מועילות לריפוי, פשוט לא מועילות. זה מין איזה קונפליקט או תחושה כזאת של נמיכות. בואו נשחרר מעל החזה. לא מועילה בקשרי הלימפה. אני בגופי, בחוסן טבעי, אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. אוקיי, בואו נבדוק אם יש לנו שם עוד בקשרי הלימפה, ויש לנו עוד. בדף אחד, כן. עד טור ג', כן. טור א', לא. טור ב', כן. עד 16, כן. עד 8, לא. עד 12, לא. עד 14, כן. 13, לא. 14, ביישן. אבל לא כזה כמו שזה ביישן, כן. זה אנחנו שביישניות? לא. מישהו אחר שביישן? לא. המצב ביישן? המצב? כן. מעניין, תסתכלו על מה שבחרתם. איך שהכאב הזה הוא ביישן. בואו פה. ביישן בקשרי הלימפה. אני וגופי בחוסן טבעי. ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש לנו פה עוד בקשרי הלימפה? כן. בדף אחד? לא. דף שתיים? כן. הטור ג' כן. טור א'? לא. טור ב' כן. עד 16? כן. עד 8? לא עד 10, לא עד 12, כן, 11, כן, מורגש. האם זה כמו שזה מורגש? לא מורגש, אנחנו בלא מורגש, האם זה אנחנו שלא מורגשות? כן. הרבה פעמים יש את הקונפליקט הזה שאנחנו לא, כאילו לא מרגישים אותנו, לא רואים אותנו, אנחנו לא מועילות, זה כזה קשור אחד לשני פה. כאילו לא נוכחת? באיזשהו מקום, לא נוכחת, אבל לא שאני לא נוכחת לעצמי. זה ביקום, בעולם. לא מרגישים את קיומי. וואי, מדויק. באיזשהו מקום. בואו נשחרר את זה. לא מורגשת בקשרי הלימפה. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. יש עוד בקשרי הלימפה? לא. האם יש עוד איבר בתוך ההיבט הזה? לא. אז בואו נשתה משלוש התתה. נשפשף יחד את הידיים.
נתופף קווי הקראטה. ננשום עמוק. נשחרר את כל מה שנשאר עוד מהכאב. וממש תתבוננו, תרגישו את הכאב, גם אם הוא פיזי וגם הוא רגשי. איך אתם רואות אותו עכשיו? אולי גם תתבוננו רגע על הדימוי שהיה לכם, מי שכתבה. מה עכשיו אתם רואות? מה עכשיו אתם מרגישות? האם זה ירד? המתח, הבעיה. לא, אני מרגישה שזה לא ירד. דליה, יכול להיות שיש כאן איזשהו פער? כן, לפעמים תת המודע שלנו משחרר דברים. אבל המודע עדיין שם, הוא השומר ראש שם עדיין, ואומר, עוד לא, עוד לא. או שזה יכול להיות שפשוט עוד מעט. אז... בגלל שאנחנו לא יכולים עכשיו לשחרר לכל אחת כזה את הפער, אז אנחנו לא נשחרר את הפער, אם יהיה שם. אבל נלך גם לפחדים ולשיבור תקרת הזכוכית, ויש מצב שגם זה גם ירד. אני רציתי להגיד משהו. כן, אתי. בדימוי שלי היה איזשהו מקום, ואני כאילו נדחפתי החוצה, רציתי להיות בתמונה ולא הייתי. ועכשיו, בדימוי, אני הייתי בתוך התמונה בפשוט חלק מזה. איזה כיף. השתנה. מהמם. במציאות נראה איך זה, אבל כרגע בדימוי זה עבד. זה צעד אחרי צעד במציאות. נכון. זה נכון. הנפש משחררת מהר, ומה שצריך לקרות במציאות קורה, אבל עכשיו אנחנו מאפשרות לזה לקרות. אז זה יכול לקרות. תודה על שיתופים. אם אנחנו מוכנות, אז בואו נעבור עכשיו לפחדים שיש לנו. כל פחד שיש לנו מול העולם, מול עצמנו, מול אנשים, מול מחלות, מול מלחמות, מול, תראו, זה כמעט אותה מילה מלחמה ומחלה. מול כל דבר שמפחיד אותנו, אפילו בקטנה, ממש קצת, פשוט תציפו ותרשמו, וגם פה מ-0 עד 10 תמסתרו את זה. שאפס זה הכי נמוך, 10 זה ממש מבחיר אותנו. אוקיי, ואחרי שרשמנו את רשימת הפחדים, בואו אינטואיטיבית נבחר פחד אחד שהוא הכי משמעותי וחזק עבורנו עכשיו, או שאנחנו הכי רוצות להשתחרר ממנו. ומול הפחד הזה, אנחנו ישר צוללות לשחרור, לריפוי, ומצהירות שהאינטליגנציה הגדולה, גם פה אנחנו מצהירות, ש...
שיודעת בדיוק מה לשחרר, מה הנושא המשמעותי והספציפי עבורנו כאן. אז בואו עכשיו נתחיל גם פה עם היבט אחד מול הפחד. וככל שאתם מכוונות שם ויודעות מה הכוונה ממש, זה משתחרר בקלות יותר. התחל. כמו עכשיו באיבר הראשון, בהיבט של הפחד. האם זה עד שש? כן. עד שלוש? כן. חול? לא. בלוטת הטימוס? כן. ואנחנו בבלוטת הטימוס מתופפים את זה מתחת לעצמות הבריח. בואו נבדוק. האם בדף אחד? לא. בדף שתיים? כן. עד טור ג' לא, טור ד' לא, אנחנו בטור A, עד 16 לא, עד 24 גם, עד 28 כן, עד 26 כן, 25 לא, 26 מתמוגג. האם זה כמו שזה מתמוגג? לא, זה לא מתמוגג. זה אנחנו שלא מתמוגגות? לא. האם זה מישהו אחר? לא. האם זה משהו אחר? גם לא. האם זה המצב? הוא לא מתמוגג ממצבו או ממצבנו, הפחד הזה. או שהדבר שיש לנו שם את הפחד מולו, אז הוא לא מתמוגג מהמצב או אפילו ממה שאנחנו. עושות עוד, זה שאנחנו מפחדות ממנו. בואו נשחרר מתחת לעצמות הבריח. לא מתמוגג בבלוטת הטימוס. אני וגופי בחוסן טבעי, אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. יש עוד בבלוטת הטימוס? כן. דף אחד? כן. הטור ג' כן, טור א' לא, טור ב' לא, טור ג' עד 16 כן, עד 8 כן, עד 4 כן, עד 2 לא, 3 לא, 4 דורש מעצמו. האם זה כמו שזה דורש מעצמו? לא, זה לא דורש מעצמנו. האם זה אנחנו שלא דורשות מעצמנו? כן. שאפילו שזה קונפליקט או פחד שאנחנו לא דורשות מעצמנו מספיק, שאנחנו לא עושות מספיק, ואז יש שם פחד. בואו נשחרר בבלוטת הטימוס, מתחת לעצמות הבריח. לא דורשת מעצמי בבלוטת הטימוס. אני בגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. אוקיי, האם יש עוד בבלוטת הטימוס? לא. האם יש איבר נוסף בהיבט הזה? כן. עד שש? כן. עד שלוש? כן. אחד? כן. כמו בתחול, שזה גם מתחת לעצמות הבריאה, לא, מתחת לבוצ'כי, התחול ובואו נעשה. בדף אחד, כן. התור ג' כן. תור א', לא. תור ב', לא. תור ג' עד 16, לא. עד 24, כן. עד 20, כן. עד 18, כן. 17, לא. 18 זוהר או זוהר. האם זה זוהר כמו שזה? כן. זה אנחנו שזוהרות? לא. האם זה מישהו אחר שזוהר? לא. האם זה הפחד שזוהר? כן. הוא זוהר, הוא גדול, הוא נוכח, הוא נמצא. רואים אותו, מרגישים אותו. בואו נשחרר אותו. מתחת לבית שיחי. זוהר בתחול. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק.
יכול גם שהזוהר שלו גורם שלא נראה משהו אחר של הפחד שם. בואו נבדוק אם יש עוד בתחול. כן. דף אחד, כן. הטור ג' לא. טור ד' לא. טור א' 16, כן. עד 8, כן. עד 4, כן. עד 2, כן. 1, לא. 2, יפה נפש. האם זה כמו שזה יפה נפש? לא, זה לא יפה נפש. זה אנחנו שלא יפות נפש? כן. בואו נשחרר מתחת לבית שכי. לא יפת נפש. בתחול, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש עוד בתחול? כן. דף אחד, כן. הטור ג' כן. טור א', לא. טור ב', כן. עד 16, כן. עד 8, כן. עד 4, כן. עד 2, לא. 3, לא. 4, בהודיה. וכמו שזה בהודיה, לא, זה לא בהודיה. אולי גם קונפליקט שקשור שם להודיה. האם זה שלנו לא בהודיה? כן. אנחנו לא בהודיה. בואו נשחרר את זה בתחול. לא בהודיה, בתחול. אני וגופי בחוסן טבעי. ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש עוד בתחול? לא. יש איבר נוסף בהיבט הזה? כן. אוקיי. עד שש? כן. עד שלוש? כן. עד חול? לא. בלוטת הטימוס? לא. מאח העצם? ודף אחד מאח העצם? כן. עד טור ג' לא. טור ד' לא. טור א'. עד 16, כן. עד 8, כן. עד 4, כן. עד 2, לא. 3, לא. 4, יצירתי. כמו שזה יצירתי, כן. זה אנחנו שיצירתיות? לא. זה הפחד שיצירתי? מישהו אחר יצירתי? משהו אחר, משהו ביקום, משהו שאנחנו לא יודעות מהו, הוא יצירתי. וזה גורם לנו כאן לפחדים. בואו נשחרר מתחת לבית השכי. יצירתי במח העצם. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. נדעוק אם יש עוד במח העצם, יש. נו, אני יכולה לשתף שאני מוצאת, לדעתי אצלי, הדמיון הוא יצירתי, כאילו הדמיון שמייצר את הפחד. נכון, כאילו הדמיון זה משהו אחר. כן, כאילו, הדמיון מייצר את הפחד. נכון, לא, לא, זה לגמרי, תודה שהבאת את זה. אני גם מרגישה שהדימוי שעשיתי, הוא כל כך יצירתי וענק, שבמקום להיות במקום בפוקר לקום ועוד היה וזה, אז הוא כאילו ממש כמו משתלט. הוא משתלט, כן. הוא אבל בגדול. אז אני רואה שזה מאוד מאוד מדויק. יאללה, שכבר לא... בעצם העוד היה, זה מרגיע את המצב. נכון. ואני עדיין חיה, אני קיימת, אני נמצאת פה. זה לראות דברים בפרופורציה. כן, והוא, זה כל כך יצירתי שהוא מוציא אותך מהפרופורציה. נכון. שגע אותך. לגמרי. שנזכה להשתחרר מחוסר הפרופורציות. אוקיי, אנחנו עדיין במאה חייצם. תודה על השיתופים שלכם, זה עזר פה. האם אנחנו בדף אחד? לא. בדף שתיים? לא. דף שלוש. הטור ג' כן. טור א'? לא. טור ב' עד 16, כן. עד 8, כן. עד 4, לא. עד 6,
לא שבע, לא שמונה, נרמס. כמו שזה נרמס, כן, זה אנחנו שנרמסות? לא. מישהו אחר? לא. הפחד נרמס? לא. משהו אחר. אולי נביא את מה שאמרתי עם הדמיון וחוסר הפרופורציות, שאנחנו מגדילות את זה, עכשיו הוא כאילו, הוא, יש שם את הפחד להירמס, כאילו שכבר לא יהיה אותו. ואז אנחנו אפילו, יש לנו, אנחנו כל כך משוועות הרבה פעמים למציאות שונה, אבל כשזה משתנה, בגלל שאנחנו לא רגילות, ונגיד אנחנו רגילות כל מה לפחד, אז זה מפחיד אותנו, המציאות החדשה, שעדיף להישאר לפעמים בהרגלים. אז בואו נשחרר את כל מה שקשור שם לנרמס, מתחת לבית השכי. נרמס במח העצם. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. דברים משתחררים כאן. בואו נבדוק אם יש עוד במח העצם. לא. והאם יש איבר נוסף בהיבט הזה מול הפחד? כן? בואו נשחרר. עד שש? כן. עד שלוש? כן. עד חול? כן. עוד פעם בת חול. בדף אחד? כן. עד טור ג'? לא. טור ד'? לא. טור א'. עד 16? כן. עד 8? כן. עד 4? כן. עד 2? כן. 1? כן. יעיל. כמו שזה יעיל? לא. זה לא יעיל. זה אנחנו שלא יעילות? לא. הפחד שלא יעיל? מישהו? משהו אחר. ואני עכשיו בדקתי אם באמת זה הדמיון, וכן, זה באמת הדמיון כאן, שהוא לא יעיל, לא מוסיף, לא עוזר, אבל הקונפליקט שם, כי אנחנו לא צריכות להשתחרר ממנו, הוא כזה גדול, הוא משפיע על הכל. אז בואו, בתחול מתחת לבית השכי. לא יעיל בתחול. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבל כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. לא יעיל בתחול, למי ששאל. האם יש עוד בתחול? כן. בואו נמשיך. דף אחד? כן. הטור ג' כן. טור א' לא. טור ב' לא. טור ג' עד 16? כן. עד 8? לא. עד 12? לא. עד 14? לא. 15? לא. 16? זהיר. כמו שזה זהיר, לא, זה לא זהיר. ואנחנו שלא זהירות, כן. הפחד שאם אנחנו שנייה נאבד, נשחרר זה, אז אנחנו לא זהירות, ואז בום. כל הפחדים האלה יתגשמו, יקרו. אוקיי. בואו בתחול. לא זהיר. לא זהירה. בתחול, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. חדבה, אני עוד רגע אענה לך על זה, אני פשוט בודקת אם יש לנו חול. האם יש עוד בתחול? לא. האם יש איבר נוסף בהיבט הזה? גם. אז בואו רגע נשתה. נשפשף את הידיים. נדופף על קווי הקראטה. ננשום עמוק עמוק, נשחרר כל מה שלא מועיל או שייך. ובואו נרגיש את הפחד אם הוא ירד לנו, אם הוא פחות, אפילו קצת. ומי שרוצה לשתף, זה הזמן, זה המקום. וכן ושאלת פה למה אנחנו לא עושים עם מחשבות התדרים, אותם אנחנו עושים עוד מעט, כשאנחנו נעשה את תקרת הזכוכית, כשאנחנו במערכת החיסונית, זה רק הרגשות. פשוט כי ככה זה בנוי.
תודה גם ששיתפת שהיה לך כאב בגובה 6 והוא ירד. משמח לשמוע שישאר ככה. ויאללה חברות, בואו עכשיו נעבור לשבור את תקרת הזכוכית. אנחנו עכשיו רוצות לשבור את הבעיה. יש לנו כל מיני מצבים, אני אפילו אקרא לזה, בעיה זה דבר שמייצר בעיה. בואו נדבר בדרך קצת אחרת. מצב שהוא קצת או הרבה מציק לנו, אנחנו לא מצליחות לפתור אותו, הוא לא משתחרר, הוא ממש כמו כזה תקרה ש... כמו שדופקים את הראש בקיר, אבל פה זה בתקרה, אנחנו מנסות לצאת ממנו. דופקות בכל מיני כיוונים, לא ישתחרר, הוא ישתחרר קצת, ואנחנו רוצות שזה ישתחרר יותר. עכשיו, אנחנו אומרות את זה בדרך החיובית, את לשבור את תקרת הזכוכית. לא מה עכשיו המצב, אלא מה המצב העתידי שאני רוצה שיקרה. אנחנו רוצות להביא את החיובי, לראות את ההמשך, כי יש לנו את הדמיון שלנו, את הרגשות שלנו ואת הדיבור שלנו. זה שלושה דברים שגורמים למציאות שלנו להשתנות ולקרות כמו שאנחנו רוצות. בתרגול ובשחרור של דברים. אז לכן מאוד חשוב להביא את הרצון הטוב שאנחנו רוצות, להצליח לדמיין אותו טוב, לכן אנחנו עכשיו פה בדימוי שנביא, תכתבו לכם דימוי, בדימוי שאנחנו נביא, תביאו את מה שעולה לכם, זה בסדר, אבל לראות אחר כך אם זה ישתחרר מה שראיתם, וזה שאתם כותבות את זה, אתם מביאות את זה, אתם מדברות את זה. אז יאללה, או משבוע שעבר תביאו את מה שהיה, שתביאו משהו חדש, תכתבו שם את כל המחשבות, האמונות, הרגשות, כל מה שעולה שם, בנוסף לדימוי שיש לכם. לא, אמרת לי משבוע שעבר, אבל דווקא אמרו שדווקא לא טוב לשמור את הדפים, אז התחלתי לזרוק. אז... נכון, אבל על זה רציתי להגיד שכדאי את זה לשמור, כדי, כן, אם את רוצה להמשיך את זה לשבוע שאחרי, אז כדאי לשמור. אוקיי. לא נורא, תביא מחדש. אז עכשיו כאילו, נחשוב על משהו שאני רוצה לשבור במציאות מסוימת שאני רוצה לשבור אותה. נכון, ועד להביא שם מחשבות, רגשות, דימוי, אמונות. את יכולה לחזור עוד פעם על מה אנחנו עושות עכשיו? כן, בטח. אנחנו עכשיו שוברות תקרת זכוכית של משהו שאנחנו רוצות, איזשהו מצב שהוא תקוע, שאנחנו לא צריכות לשחרר, אנחנו רוצות לשחרר אותו. תודה. בכל דבר בחיים.
ויאללה, בואו נתחיל. פה אנחנו נעבוד על כל מיני היבטים, אז אנחנו עכשיו גם מצירות שהשבור את תקרת הזכוכית, הנושא שהבאנו, גם האינטליגנציה הגדולה יודעת מה להביא מדויק. מדויק ממש בכזה, בקלות ובמהירות לריפוי לכל מה שאנחנו מבקשות פה. לשבירה של כל מה שאנחנו רוצות, אבל בשבירה קלה וטובה. בלי קושי. אז אנחנו נתחיל עם ההיבט הראשון. ועכשיו אנחנו עם האיברים של כל הגוף. עכשיו בואו נתחיל עם ההיבט הראשון. בואו נבדוק האם זה בצד הימני של הגוף, של הדף, כן. בכל הגוף, כן. עד שש, לא. עד תשע, לא. הורמונים, לא. או במערכות נוספות. על שתיים, כן. רקמת החיבור, כן. ויש לנו את רקמת החיבור. מתופף מעל החזה. בואו נבדוק. האם אנחנו מתופפות פדר? כן. עד הימני של הדף? כן. עד עשר? כן. עד חמש? לא. עד תשע? לא. קריאה באפור. כל הכפייתיות, למצוא פגמים, לדרוש מעצמנו מאוד. בואו נבדוק אם זה שלנו דבר ראשון, כן, האם זה כל התדר? לא. בואו נבדוק מה. בצד הימני? כן. עד חמש? כן. עד שלוש? לא. ארבע? לא. חמש? בואו נבדוק אם זה כל זה של חמש? לא. דוחה? לא. מגעיל? מקולקל? רקוב? זה אנחנו, וכאילו אני רקובה כזה, מין תחושה פנימית של רקובה במידותיי, אני באה ממקום לא טהור, כל מיני כאלה מחשבות, בואו נשחרר את זה, זה הרבה, המוח שלנו מתעתע בנו ומבלבל אותנו, בואו מעל החזה. תדר 10, crab apple, רקובה ברקמת החיבור. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבל את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. דוקי, יש לנו עוד ברקמת החיבור? כן. עד 20? כן. עד 10? לא. עד 15? לא. עד 17? לא. עד 19? לא. 20. מימולוס. והפחדים, אוקיי? בואו נבדוק אם זה כל התדר, ואם בשלנו, כן. אז בואו נשחרר מעל החלה. תדר 20, מימולוס, ברקמת החיבור. אני וגופי בחוסן טבעי. אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. אפשר לראות שוב את התדר הזה? מה הוא כלל? זה מלא פחדים, זה פחד ספציפי ממשהו, פחד משתק, מבוכה שנובעת מפחד, כל מיני כאלה. אוקיי, תודה. אוקיי, האם יש לנו כאן עוד ברקמת החיבור? לא. אנחנו עדיין בהיבט הראשון? לא. אנחנו עכשיו עוברות להיבט השני, מתוך לשבור את תקרת הזכוכית. האם זה בצד הימני? כן. בכל הגוף? כן. עד שמונה? כן. עד ארבע? כן. עד שתיים? לא, שלוש, לא. אנחנו במערכת כלי אדם. האם זה העורקים? כן. העורקים קשורים לצד הזכרי שבנו, או דמות זכרית. מתופפים את זה מעל החזה ונבדוק האם זה תדר? כן. בצד הימני של הדף? לא. עד 29? לא. עד 34, כן. 32, כן. 30. לא רואים את הדפים. לא רואים, סליחה. סליחה. תודה שאמרת. לא עשיתי שיר. אוקיי. אנחנו בסוויט צ'סנאט. כזה כבר ייאוש. יאללה, זה לא הפיך. אין למה לצפות. המצב הולך להישאר ככה. בואו נדוק עם זה כל התדר. כן, ואם זה שלנו. כן, אז סוויט צ'סנאט, בואו נשחרר
מתחת לכתפיים. תדר 30, סוויט צ'סנאט בעורקים. אני וגופי בחוסן טבעי, אני אוהבת ומקבל כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש לנו עוד בעורקים? כן. עד עוד תדר בעורקים. עד 20? כן. עד 10? לא. עד 15? לא. עד 17? לא. 18? לא. 19? עוד פעם נימולוס. עוד פעם הפחדים. ובואו נבדוק אם זה כל התדר כמו שהוא, כן. שלנו, כן. ובואו גם פה נשחרר. מתחת. בכתפיים. תדר 20, נימולוס בעורקים. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש לנו עוד בעורקים? כן. נועה, אפשר להשאיר את הדף עם התדרים? כן, פשוט אני, נכון, כן, פשוט אני רוצה כזה להיות חלק מכן כאן, כזה אני מרגישה. תודה. אבל אפשר, אפשר להשאיר. האם עד 20? לא. עד 32? לא. עד 36? לא. 37? לא. אנחנו ב-38 ווילו. מין חוסר אונים וחלשה, לוותר מראש, ואנחנו? כן. בכל התדר? לא. האם בצד הימני? לא. עד 5? כן. עד 3? כן. 1? לא. 2? לא. 3? זקוקה לעזרה? לא. זקוקה להצלה. שמישהו יבוא ויעזור לי, יציל אותי. באותו מקום, תדר 38 ווילו, זקוקה להצלה בעורקים. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. תנו לזה להשתחרר, ובואו נבדוק. האם יש לנו עוד בעורקים? לא. האם יש לנו עוד איבר בהיבט הזה? שתיים? לא. אנחנו עוברות עכשיו להיבט 3. להיבט השלישי. בצד הימני? כן. בכל הגוף? כן. עד 8? לא. 9? לא. הורמונים? לא. ובמערכות נוספות. עד 2? כן. ברקמת החיבור? לא. עכשיו אנחנו בשדה האלקטרומגנטי. ומה שמסביבנו, בעין השלישית, מתופפת לי. תדר? כן. צד הימני? כן. עד 10? לא. 15? לא. עד 18? כן. 16? כן. הני סקל. זה להיפרד, קושי להיפרד מדברים, להיות תקועה בעבר, קושי לשחרר את הרגשות, לא מתקדמת. או זיכרונות מעבר, כאילו משהו כזה שאנחנו צובעים את הכל בוורוד, כאילו היה טוב במצב הקודם שהיינו בו. בואו נוקים בכל התדר, כן, וזה שלנו, כן. אז בואו נשחרר בעין השלישית. תדר 16, אני סקל, בשדה האלקטרומגנטי. אני וגופי בחוסן טבעי. ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. אם יש עוד לשדה אלקטרומגנטי, כן. עד 20, כן. עד 10, לא. עד 15, לא. עד 17, לא. 18, 19. אוקיי. לארץ', זה הפחד הזה, חוסר העזה, חוסר ביטחון עצמי. להימנע מתגרים, מתחרות, לא מאמינות בעצמנו, ושלנו כן, וכל התדר כן. בואו נשחרר, הגיע הזמן. תדר 19, לארץ', בשדה האלקטרומגנטי. אני וגופי בחוסן טבעי. אני אוהבת, מקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק.
האם יש לנו עוד בשדה אלקטרומגנטי? כן. עד 20? כן. עד 12? כן. עד 8? כן. עד 4? כן. 1? לא. 2? לא. 3? לא. 4? בואו נלך אליו לסנצ'רי. זה או פחד או להיות במקום כזה של פשרנות ולא אסרטיבי ולהיות כזה, לא לדרוש את הזכויות שלנו, קושי לסרב, בואו נראה אם זה כל התדר, כן. הוא שלנו, כן. בואו נשחרר. תדר 4, סנצ'רי, בשדה האלקטרומגנטי. אני בגופי בחוסן טבעי. אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש לנו עוד בשדה האלקטרומגנטי? כן, כל הדברים האלה כאן שמסביבנו, שמקיף אותנו, האנרגיה שכבר לא משרתת אותנו, עכשיו משחררות. עד 20? כן. עד 12? כן. עד 8? כן. עד 4? לא. עד 6? לא. 7? לא. 8? צ'יקורי. הולך לצ'יקורי, שהוא זה מין כזה להיות נזקק באיזשהו מקום. או נזקק שאחרים יהיו תלויים בנו, או אנחנו באחרים. בואו נבדוק אם זה כל התדר, כן, והוא שלנו, כן. תדר 8, צ'יקורי, בשדה האלקטרומגנטי. אני בגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. יש לנו עוד בשדה האלקטרומגנטי? כן. עד 20? לא. עד 28? לא. עד 36? לא. 37? לא. עוד פעם ווילו, נלך אליו. כל החוסר עונים, חסרת ישע, המפוחלת והקטנה. בואו נבדוק אם זה כל התדר הפעם, כן. בואו נשחרר. תדר 38 ווילו, בשדה האלקטרומגנטי. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. כאן בקשה להסכים לגדול. יש עוד בשדה אלקטרומגנטי? לא. האם יש לנו עוד איבר בהיבט השלישי הזה? כן, אנחנו עדיין באותו היבט, עם איבר חדש. בצד הימני של הגוף? כן. כל הגוף? כן. עד 8? כן. עד 4? לא. עד 6? לא. 7? לא. 8, מערכת חיסון מולדת. עד 4? כן. עד 2? כן. 1? כן. אנחנו בנוטרופילים, מתופפים מתחת לכתפיים. תדר, כן. מצד הימני, כן. עד 10, כן. עד 5, לא. עד 8, לא. 9, לא. עוד פעם קרב אפל. הכפייתיות, האובססיביות, הפגמים שאנחנו מוצאים ושלנו, כן. וכל התדר, לא. בצד הימני, לא. עד 5, כן. עד 3, כן. 1, כן. נשפוט לחומרה עצמנו, אחרים, זה נשמע יותר שזה כאן מול עצמנו, מתחת לכתפיים. תדר 10, קראב אפל. נשפוט לחומרה בנוטרופילים. אני וגופי זה חוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא. מה איבר? נוטרופילים? נוטרופילים, כן. בדיוק יש לנו עוד בנוטרופילים? כן. עד 20? כן. עד 12? לא. עד 17? כן. עד 14? כן. 13? לא. היתר. הוא המקום הזה שאנחנו, זה הרגשה כזאת של נשכחות ואנשים שמרוכזים מאוד בעצמם בגלל המצוקה, בגלל קושי. צורך להראות עד כמה טובים ויודעים, אבל בגלל המקום הלא בטוח, הלא בוטח. בוא נדוק אם זה שלנו, פעם זה לא שלנו. האם זה של מישהו אחר? לא. של המצב עצמו? לא. משהו אחר. ואם כל התדר? כן. משהו אחר,
יכול להיות כל דבר, גם אולי הדמיונות, גם איזה משהו שמפריע שם. ובואו נשחרר את זה. אנחנו בנות רופילים, מתחת לכתפיים. תדר 14, היתר בנות רופילים. אני וגופי בחוסן טבעי, אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש לנו עוד בנוטרופילים? לא. האם יש לנו עוד איבר בהיבט הזה? לא. האם יש לנו היבט נוסף? לא. אז אנחנו עכשיו נלך לתדר חיובי. בצד הימני של הדף? לא. פלג גוף אמצעי? לא. פלג גוף תחתון. עד שש? כן. עד ארבע? לא. האם זה העקוב? לא. מערכות יחסים. עד ארבע? כן. עד שתיים? כן. יחסי הורים ילדים? לא. יחסים בין אחים. אוקיי, אנחנו נתופף בעצמות האגן. בואו נלך להיבט חיובי, תדר חיובי. עד 22? לא. עד 30? לא. עד 35? כן. עד 33? לא. 34? לא. 35. אוקיי. 35 זה white chestnut. להיות בשלווה, להרפות, לתת לבורא למלוך, לעשות ליקום פה. בהירות מחשבתית, בלי כל הפחדים וכל הדמיונות. בואו נשחרר בעצמות האדם. תדר 35, white chestnut חיובי. בהירות מחשבתית. מטמיעים, לא, מטמיעים, לא, אנחנו מטמיעים, לא משחררים את זה. אמרתי פה. חיובי. אוקיי. אנחנו מכניסות את זה. בהירות מחשבתית, שלוות נפש, יכולת להרפות ביחסים בין אחים. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. סליחה שוב, באיזה איבר? יחסים בין אחים. בוא נדוק אם יש לנו עוד ביחסים בין אחים, או אם יש לנו עוד איבר חיובי להכניס, יש לנו עוד תדר חיובי להכניס. מדהים. בואו נצמיע עוד אחד. בצד הימני של הדף? לא. בפלג גוף אמצעי? לא. בפלג גוף תחתון? עד חמש? לא. עד שבע? לא, מערכת מין גברית, לא. רגליים, להתקדם, לצעוד קדימה, להשתחרר מהעבר. עד 16, כן. עד 8, כן. עד 4, לא. עד 6, לא. 7, כן. מפרק הקרסול, בואו ננוקים לששתי הרגליים, כן. אז המפרק הקרסול של שתי הרגליים, ומתופפים את זה בפנים הברכיים, זה כמו שפה יש לנו את הפנים שלנו כאן. אז יש לנו את של פנים הברכיים, אנחנו מתופפות שם, תדר חיובי. עד 15? לא. עד 30? לא. עד 35? לא. עד 38? כן. עד 37? כן. 36. בואו נתופף. תדר. Wild Oat. תראו איזה יפה זה, להגשים את עצמנו, להיות עם מיקוד, עם בהירות, להתמיד, עם איזה בגרות. בואו נטמיע בפנים הברכיים. תדר 36, Wild Oat חיובי. הגשמה עצמית, מיקוד ובהירות, התמדה, עקביות, סדר וארגון, בגרות פנימית, במפרק הקרסול של שתי הרגליים. אני וגופי בחוסן טבעי, אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. מדהים. בואי נראה אם יש לנו עוד מפרק הקרסול, או אם יש לנו עוד תדר חיובי להטמיע. לא, בואו ננשום את זה. אם למי שכאן היה דימוי שאולי עכשיו בואו נעצום עיניים, נראה מה עכשיו אנחנו רואות מול לשבור את תקרת הזכוכית.
פחות הסתכל על רגשות, על מחשבות, על אמונות, אם הם מדברים אליכם. על הדימוי שבהתחלה היה לי, שיצא האוויר מכל הבלון, ועכשיו בסוף היה לי הדימוי שהבלון קיבל אוויר ומתחיל ככה קצת לעלות למעלה. איזה יופי, מתחילה לפרוח. כן. מהמם, תודה. תודה לך. עוד מישהי שרוצה לשתף אותנו? אוקיי, אז אני מקווה שאנחנו כולנו נרגיש את השינויים, את הריפוי. אני בטוחה שדברים ישתחררו. יש דברים שלוקחים יותר זמן, יש דברים שלוקחים פחות זמן. והגיע הזמן להסכים, להסכים לגדול, להסכים לצמוח, להסכים להשתחרר מהעבר, להסכים לשחרר שליטה, אחיזה, לסמוך על מה שמעבר, כי הכל קורה בדיוק כפי שהוא צריך לקרות, בזמן שלו, בסדר שלו, במקום שלו. אנחנו לא לבד פה, אנחנו ממש שמורות ומוגנות. אז יאללה, שיהיה לכם יום מקסים, ואני מקווה לפגוש אתכם גם שבוע הבא. תודה רבה.